המשנה במסכת סוטה, דף מחית, המשנה מספרת לנו משבטלה סנהדרין, בטלה להשיר במשתאות. הגמרא מביאה על זה פסוק, ושיר לא ישתו יין. כלומר, מסבירים המפרשים, מסבירים שם רבותינו, כל עוד שסנהדרין הייתה יושבת במקומה, אז לא היה חשש שישירו בשירים דברי נבלה. אבל אחרי שבטלה סנהדרין, כבר לא היה פיקוח על הדבר הזה, והיו שרים שירים שהם לא יפים, שירים עם דברי נבלה, דברי נבלות, נבלות הפה, ולכן גזרו על השיר. ושם בגמרא הביאו גם כפסוק, בחורים שבת משוש ליבנו, הפך לאבן מחולנו, בחורים מנגינתם, כן? זאת אומרת ששבתו הריקודים, שבתו המחולות, שבתו השירים, כל זה פסק. מתי זה קרה כל זה? בזמן החורבן. כשנחרב הבית, אז פסק הכל. שבת משוש ליבנו, נהפך לאבן מחולנו. לכן רבותינו גזרו על זה מאחרי החורבן, כך כותב הרמב״ם, שהאדם לא יעשה משתאות של יין וישיר ראשם השירים. ואפילו שירה בפה בלא ניגון. וכי גזרו על נגינות שהן לא לצורך מצווה, דבר מצווה. אבל כתבו הפוסקים שזהו דווקא כאשר לא אומרים שירות ותשבחות להשם. אבל אם אומרים שירות ותשבחות להשם יתברך, זה הפך להיות שיר קודש עכשיו. אדרבה. הוא עושה מצווה, שהוא משבח את השם יתברך, הוא מפאר את הקדוש ברוך הוא, או דרך תפילה, או דרך שבח. אלה מותר, זה דברים שכן מותר לעשות. ולכן, היום אתה הולך בביא זמר, בביא זמר לחתונה. והזמר בא לחתונה, ויש לו רשימה של שירים. חלק מהשירים הם שירי קודש. מצווה לשיר אותם, אדרבה ואדרבה. כל שיר שהוא שבח להשם יתברך, כל שיר שיש בו דברי קודש, אז מצווה לשיר אותו. אבל יש שירים שאין בהם שבח להשם יתברך. ואפילו אם הם נקיים לגמרי ואין בהם דברי נבלות הפה, כן? לא עוסקים בדברים, דברי חשק וכיוצא, אפילו זה בעיה לעשות עכשיו שיר כזה. למה? אין בו מצד עצמו שום דבר של שירות ותשבחות להשם יתברך. וגזרו על לבטל את השירה הזאת. אז לכן, אפילו רק שר על הבחור, על האדם הזה, כמה הוא אדם טוב, זה אדם חשוב, זה אדם נכבד, זה אדם משבח אדם. לא משבח את הקדוש ברוך הוא. ולא אומר דברים שהם לא יפים שם, רק דברי שבח לאדם. הוא שר על הנוף. על העלה שנפל, עלה עלה, עלה ירד. עלה. כן? אם יש בשיר הזה שירות ותשבחות להשם יתברך, אז הרווחנו בשיר הזה, אדרבה. יש בו תועלת. אבל אם בו, אין בו בשיר הזה שירות ותשבחות להשם יתברך, רק דברי, דברים בטלים. אז זה בכלל הגזירה. בואו נקרא את לשון הרמב״ם. וכי גזרו שלא לנגן בכלי שיר וכל מיני זמר וכל משמיעי קול, כל משמיעי קול של שיר, אסור לשמוח בהן ואסור לשומען מפני החורבן. ככה פוסק לנו הרמב״ם. ואפילו שירה בפה על היין אסורה. שנאמר, בשיר לא ישתו יין. וכבר נהגו כל ישראל, אומר דברי תשבחות או שיר של הודעות לאל, וכיוצא בהן על היין. אתה שומע כאן את החילוק הגדול בין שירות ותשבחות לאל, לבין דברים בטלים. אם השיר הוא שירות ותשבחות לקדוש ברוך הוא, אדרבה ואדרבה. אבל אם השיר הוא דברים בטלים, בכל שכן, אם שרים שירים בערבית, אתם יודעים שכל השירים בערבית שרגילים לשיר אותם, יש אותם, את הנוסחה שלהם בלשון הקודש. למשל, יש את השיר המפורסם אל בעוני, שהוא בערבית אינת עומרי. אז אם אתה שר את הגרסה הערבית, אם הזמר שר את הגרסה הערבית אינת עומרי, אז מה הוא שר? שים לב למילים. הלו אנחנו מבינים ערבית קצת, נכון? מה זה אינת עומרי? אתה החיים שלי, נכון? וממשיך הלאה ומבלבל את המוח שם, כן? כל מיני דברים בטלים, כל מיני שטויות הוא אומר שם, דברי נבלות הפה. אז כל השיר הזה זה שיר שאסור לשיר אותו. אבל ברגע שאתה שר את אותה המנגינה, אותו השיר אתה שר ב...
בגרסה שכולה מלאה שירות ושתשבחות להשם יתברך, אל בעוני הבית. נכון? אל בעוני הבית, אתה שר את השיר בדרך תפילה ותחנונים, כן? וכל הנוסחה של השיר הזה הוא מלא תפילות ותחנונים ובקשות מהשם יתברך. לא רק שהזמר לא עשה עבירה, עשה מצווה עכשיו. אז ההבדל בין מצווה לעבירה זה הנוסח של השיר. שאם הנוסח של השיר הוא שירו או דברי קודש, שירות ותפילות להשם יתברך, עשה מצווה החזן הזה. בפרט אם זה גם כן עכשיו צורך של מצווה. יש פה שמחת חתן וקלה, יש פה... לא מדבר על ערבי שירה שהם לא לצורך מצווה. שזה בפני עצמו, עושים ערב שירה. מה המיוחד הערב? ערב שירה. מה קרה? אין מאורע מיוחד, עושים ערב שירה. אז בואו נראה מה שרים שם. אם שרים שם שירי קודש, אז זה הפך להיות ערב של מצוות. כי אתה משבח את הקדוש ברוך הוא, אתה מעלל את השם יתברך, אתה מודה לו, אתה מתפלל לפניו, כל שיר זה או תפילה, או בקשה, או שבח, עד רבה ועד רבה. אבל אם השירים הם שירים בערבית, שיש בהם רק אפילו שירה שהיא לא נבלות הפה, כמו סוואח, כן? מה זה סוואח? הוא שר עד התייר, התייר הלך, התייר בא, אני יודע מה הוא ראה, מה הוא נפל, מה הוא עלה, קם בא, ראה, עלה הרים, ירד בקעות. אז זה לא אמר דברי נבלות הפה, אבל זה דברי בטלים. ואנחנו אחרי החורבן עכשיו. ועל זה גזרו שלא לשיר שירה שהיא דברי בטלים. כל שכן שירה שהיא דברי אגבים. שהיא בעצמה, מצד עצמה כבר יש בה בעיה מצד הנבלות הפה שיש בשירים האלה. אז לכן, מהיום והלאה, שאתם מזמינים זמרים, תעשו איתם תנאי. אתה שר אצלי רק שירי קודש. מה אתה מדבר? אתה יודע כמה חתונות כאלה יש? אתה לא מתאר לעצמך כמה. יש הרבה חתונות בישראל כשרות, קדושות על בסיס, על בסיס טהרת הקודש של שירי קודש בלבד. אני השתתפתי בחתונות כאלה לעשרות ולמאות של תלמידי ישיבות בכל התקופות הללו. הכל על טהרת הקודש. אין שם שיר אחד שהוא לא יפה. כל השירים שירי קודש ושירים יפים מצד המוזיקה שלהם וגם מצד המילים שלהם. כן? זה לחתונות. אבל אני לא מדבר עכשיו על החתונה רק. דבר שאתה מזמין זמר בכל אירוע שיש לך. אפילו אם זה לא אירוע כזה של חתונה. תבקש ממנו, תשיר אצלי שירים בלשון הקודש ושירים שהם דברי שבח ושירות להשם יתברך. אל תשיר שירים בערבית. אני הבאתי לפה כמה פעמים חזנים שישירו לנו, ועשיתי איתם את התנאי הזה. והם הסכימו. ושרו ושרו שירים יפים, וכולם נהנו, והכל היה על טהרת הקודש. כי זה ההבדל בין לעשות עבירה ולעשות מצווה, הגבול הוא כחוט השערה. אתה שר את אותו השיר, רק אתה משתמש בנוסחה הנכונה של שירי מילות נכונות, של דברי שבח והודעה להשם, עשית מצווה. חס ושלום, אם משתמש בנוסחה בערבית, אז זה עובר על דברי חכמים. אז לכן, נקיים את ההלכה הזאת, בסייעתא דשמיא, נזכה שיבנה המקדש, ונזכה לגאולה השלמה במהרה בימינו, אמן ואמן.